תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון חברים. מה שנעשה כרגע, נדבר על כמה דברים מעניינים שמתפתחים פה. הדבר הראשון שנעשה, נוסיף לתיק ההשקעות שלנו את ההחזקה הנוספת שקניתי, ורק היום אני יכול לראות את הנתונים לגבי זה. קניתי אתמול MTF מחכה 125. שימו לב, ברגע שקונים קרן מחכה היא מתעדכנת רק למחרת מבחינת מספרים. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני והשלישי זה נדבר על מניות ספוטיפיי וברן מילר, שם שאני לא מכיר לחלוטין, חברת אנרגיה קטנה מישראל, אין לי מושג עליה באמת, אז נבדוק קצת, נדבר על הפרופיל ונדבר על המספרים. אנחנו נתחיל, שימו לב איזה כמה דברים לפני שאני מתחיל באמת, אם אתם לא רשומים לערוץ, זה הזמן להירשם. אני אמשיך לראות תוכן על מניות, בניית תיקי השקעות, מניות דיווידנד, מניות צמיחה, חברים, השקעות בכלל. אז אם אתם לא רשומים, זה הזמן. אמשיך לראות המון המון תוכן כזה. הדבר השני, חברים, תעשו לייקים, זה חשוב לקדם את התוכן הזה ביוטיוב. ודבר חשוב, חברים, כל מה שבסרטון או כל חלק מהידע והתוכן הזה הוא לא תחליף לייעוץ מקצועי בתחום של מניות, וכמובן לא המלצה להשקעה. אוקיי, מה עוד אפשר להגיד? חברים, חשוב להבין שתחום הערכת ניירות ערך להלן מניות הוא לא מדע מדויק, בגלל זה קוראים לזה הערכה. אנחנו מעריכים, אין פה משהו שאפשר להגיד שזה מדע מדויק, שזה זה ככה וזהו, אוקיי? אנחנו מעריכים, אנחנו מנסים להגיע למצב שאנחנו קונים ניירות ערך טובים במחירים סבירים. אוקיי, אז בואו נתחיל, אחרי שסיימנו עם ההודעות האלה, בואו נתחיל עם מה שאנחנו מוסיפים לתיק. שימו לב, אני מוסיף את זה לתיק 2020 כרגע, וכמובן זה יתווסף גם לתיק 2021 שאנחנו בונים לאט לאט. שימו לב, כרגע בתיק 2021, קרמית, דימרי, אתרה ושוקי און, בונים אותו לאט לאט, אנחנו כרגע רק עם 1,700 שקל. כן. למי שרוצה להתחיל תיק קטן, אני מראה פה את האופציה הזאת שאפשר להתחיל גם עם סכומים קטנים מאוד, לא חייב הרבה כסף, כן. כמובן שהכסף שתעשו, הכסף כתוצאה מזה יהיה רווח קטן כרגע, אבל אנחנו כרגע מסתכלים על אחוזים, כרגע אנחנו בהפסד של 1.2 על התיק, ואנחנו חוזרים לתיק 2020. תיק 2020 כרגע מגרד 5,000 שקלים רווח, 8.5, די חיוביים היום. בואו נראה, קרמית יורד, דימרי עולה, אתרה עומד, טכניקה עולה, סלע עולה, בואו נראה מי עוד, אמיר שיווק עולה, אינרום יורדת, כליל יורדת, סאנו, ללא שינוי גדול, קורור מטפסת, אוקיי, סבבה. כרגע, אנחנו כרגע על 5,000 שקל, כמעט מגרדים 5,000 שקל מלמטה. בואו נראה, מה אנחנו מוסיפים? אז מה שהוספתי כרגע, מניה שכבר נמצאת אצלי, ואני רוצה להמשיך להוסיף אותה, וחברים, אנשים יגידו שזה לא דבר נכון לעשות, להשקיע ב... מדד רחב, אני מאוד אוהב, אני חושב שמאוד קשה לנצח מדד רחב. חברים, אם אתם מצליחים לנצח מדד רחב, זאת אומרת, אם תצליחו בסוף שנה לנצח את מדד 125 על ידי השקעה, שפו קודם כל, ואם אתם עושים את זה לאורך זמן, זה בכלל מדהים. אז תל אביב 125 הוא מדד הבנצ'מרק שלי, לפיו אני בודק את הביצועים שלי. אוקיי, אז אם המדד הזה יעשה 10% ואני עשיתי 12% על התיק, אחלה, זה אומר שאני בכיוון הנכון ואני מצליח למצוא מציאות זולות יותר מהשוק. אוקיי, אז בואו נעשה ככה, בואו ננסה למצוא את זה פה. MTF. MTF. איך זה נקרא? MTFTA. 125 מחכה
והוספנו 655 יחידות במחיר של, אני חושב שזה המחיר בדיוק, 154,880, והעמלה שאנחנו משלמים זה 10 שקלים, זה בסביבות ה-1,000 שקלים אנחנו מוסיפים כרגע. אז אוקיי, אז אני מוסיף את קרן MTF מחכה תל אביב 125, חברים, זה קרן שאמורה לחכות את 125 חברות גדולות בתל אביב, ואני מוסיף פתח פוזיציה. אוקיי, אז כרגע יש לנו מהקרן הזאת כמות, שימו לב, 978 יחידות, מחיר ממוצע 153, מחיר כרגע זה 154, אין לנו עדיין רווח עליה. אוקיי, בואו נסתכל שנייה על הביצועים שלה. ביצועים שלה, בואו נגיד, אני חושב שהשנה היא לא ברווח כרגע, היא פשוט עוקבת אחרי 125. שימו לב, אנחנו בהנחה על מחיר, בואו נראה את זה בנרות, על מחיר ה-C שהיינו ב-185, כרגע על 154, סביבות ה-16-17% הנחה על המחיר, שימו לב, אז אני חושב שזה קנייה לא רעה כרגע, כמובן, זה לא המלצה, זה משהו שאני קונה. אתם בסופו של יום תצטרכו לקחת החלטות ולקנות את זה. אז אוקיי, אז הנה אנחנו פה עם התיק, שימו לב, אנחנו כרגע 64, אחרי שהוספנו את ה-MTF TA 125, אנחנו 64,430, 4,900, כמעט 5,000 שקל רווח. אוקיי, ואנחנו נמשיך. אנחנו נמשיך כרגע. בואו נדבר על, אם אנחנו נספיק, נעשה גם את ספוטיפיי וגם את ברן מילר, אבל בואו נתחיל עם ברן מילר, כי אמרנו שנבדוק אותה לפני זה. אוקיי, אז ברן מילר, תנודתית מאוד כרגע, מאוד מאוד תנודתית, תראו את הגלים האלה, גלים מטורפים פה. אוקיי, חוזרת לרמות שהיא הייתה ב-2024 לשני 2019, בחודש שני 2019, שנה פלוס אחורה, חוזרת לרמות הגבוהות. בואו נראה מה קורה, קודם כל נשם לב, שימו לב פה, שינוי שנתי 142, מניה תנודתית מאוד. זה לאו דווקא טוב, חברים, אני לא יודע אם זה טוב, אבל הכל פתוח, אני לא יודע. טוב, אז רווח למניה, שימו לב, מינוס 2.8. אז החברה כרגע מפסידה, החברה כרגע מפסידה. אוקיי, יחס PE אין לנו, בגלל שאין לנו את ה-E של ה-Earnings. שווי שוק 113, חברה מאוד קטנה בתחום, ביחס לתל אביב. אבל בוא נסתכל על עוד מספרים, בוא נסתכל על עוד מספרים. אמרנו השווי אמרנו השווי שוק זה 113. בוא נסתכל על המאזן. ברן מילר. אוקיי, סך הכל און, אין לנו און פה בכלל, חברים. אין לנו און, אנחנו כמעט, משהו פה במספרים של החברה הזאת לא כל כך מובנים. סך הכל און מינוס. אוקיי, אז החברה הזאת מבחינת ההון לא שווה כלום. בואו נסתכל איך היא מצמיחה את ההון. שימו לב, פה היה מינוס 117, 31, 32, מינוס 1. משהו פה לא מובן, בואו נראה, נסתכל על יחסים פיננסיים. לפעמים יש חברות כאלה שהן לא בדיוק מובנות, הן מטפסות, יורדות, מטפסות, יורדות, אבל אף אחד לא באמת מבין מה קורה שם. אבל אני אגיד לכם משהו, תראו, תשואה להון מינוס 279, תשואה להון, אוקיי, מספר מאוד מאוד מוזר. שימו לב שפה
יחס נזילות אין, יחס שוטף 0.12, יחס חוב להון, אין פה בכלל נתונים. אין פה בכלל נתונים על החברה הזאת. בואו נראה מה קורה בדוח רווח והפסד. קיצור, מספרים מאוד מאוד מוזרים, חסרים גם מספרים. אוקיי, בואו נסתכל. תראו את זה. אוקיי, אז סך הכל הכנסות, תראו את 2016, 2017, 2018, אין פה בכלל נתונים. רווח תפעולי במינוס, רווח נקי במינוס. אוקיי, חברים, מניה עם מספרים מאוד מאוד מוזרים, מאוד מאוד מוזרים. אני לא רוצה להיות שם, אני לא כל כך מבין את הביזנס פה, לא מבין איפה המחירות של 2018, איפה המחירות של 2017. אוקיי, חברה מפסידה לאורך השנים ואפילו יותר. אז עניין שלכם חברים. עניין שלכם, אני לא נכנס לחברות כאלה, אני לא שם. בואו נדבר על ספוטיפיי עכשיו. יאללה, אנחנו עוברים מחברה X ל-Z במעבר מאוד מאוד חד. אוקיי. בואו נראה מה קורה עם ספוטיפיי. בואו נסתכל על הגרף. בואו נסתכל על הגרף של ספוטיפיי. אוקיי, ספוטיפיי ללא ספק עם גרף די... אנחנו לא רואים פה איזו החלטה לגבי החברה הזאת, החלטה של המשקיעים, כן? אבל אנחנו כן רואים שהחברה הונפקה במחיר יחסית גבוה, וכרגע לוקח לה הרבה זמן להגיע למחיר ההנפקה בחזרה. שימו לב, הונפקנו פה, אם אני לא טועה, תקנו אותי, ראשון לרביעי 2018, הנפקה, ועברו כמעט יותר משנתיים כדי שתחזור למחיר ההנפקה שלה. כרגע אנחנו קרובים למחיר ההנפקה שהיה 161. אוקיי, אז בוא נגיד שהמשקיעים לא עשו פה כסף כרגע, אלא אם מישהו שקנה אותה פה בלב משבר הקורונה ב-120 ועשה כסף טוב. אוקיי, אבל זה יותר מסחר. אבל בוא נראה מה קורה, מה אנחנו יכולים לדלות פה מהמספרים. קודם כל, רווח למנה, החברה עדיין מפסידה כסף. שווי שוק 34 מיליארד. חברה בסדר גודל בינוני בארצות הברית, בינוני עד קטן. יש חברות הרבה יותר גדולות. קחו למשל את פייסבוק, פייסבוק עם שווי שוק של 600 מיליארד, גוגל גם, זיוות, אפל כבר עברה את הטריליון, אמזון עברה את הטריליון, מייקרוסופט גם. אוקיי, אז בוא נגיד חברה בשווי שוק בינוני עד קטן. שינוי שנתי 45%. אוקיי, אז מי שנכנס שנה אחת אחורה עשה פה כסף יפה. בוא נסתכל, בגלל שזה חברת צמיחה, אולי נחפש, בוא נראה פה, אולי נחפש את ה-Price to Sales שלה, ספוטיפיי. למה אנחנו רוצים לראות Price to Sales? כי אין לנו PE, כי אין לנו earnings, אין לנו רווחים, forward PE, אין לנו PEG, אין לנו Price to Sales. אוקיי, אז Price to Sales זה יחס מחיר, Price to Sales, מחיר חלקי מחירות. אז אנחנו נצטרך לראות איך החברה מגדילה את המחירות, ותכף נראה את זה בואו נראה ספוטיפיי. אפשר לראות את זה פה. בואו נראה, ניכנס לפיננסים ולדוח רווח והפסד. אז שאנחנו מנסים להעריך חברת צמיחה שעדיין בהפסדים, אבל מוכרת הרבה יותר, אנחנו ניכנס ל
שימו לב, זה רק הדרך שלי, כמובן שכל אחד יכול לעשות את זה בצורה אחרת. זה מה שאני עושה. אוקיי, אז סך הכל הכנסות, אוקיי, הנה, מ-2016, 2017, 2018, אפשר לראות פה צמיחה די טובה, אפילו טובה מאוד, אני חושב. תראו, היא מכפילת המכירות 1 ל... 1, 2, 3, 1 ל-3 שנים. זה צמיחה מאוד מאוד חזקה, צמיחה, אני מאמין של הסביבות ה-25% לשנה, אם לא 30 אפילו, שזו צמיחה מאוד מאוד רצינית. אוקיי, שימו לב שגם ההוצאות גודלות. בסך הכל, אבל מדובר בחברת צמיחה. הרווח התפעולי, שימו לב, ההפסדים פה יורדים. ההפסדים פה יורדים מ-350, 370, ואז בום, ירידה פה ב-2018. זה אומר שהחברה בכיוון, בכיוון. אם היא מגדילה את המחירות שלה והיא מקטינה את ההפסדים שלה, היא בכיוון להיות חברה רווחית, ובגלל זה נראה לי המשקיעים מתלהבים ומתמחרים אותה גם די גבוה. בואו נראה את היחסים הפיננסיים. כמובן, חשוב חברים, ברגע שאתם מעריכים חברה, חשוב למצוא מספרים טובים, אבל גם מחיר טוב. המחיר טוב ישפיע על התשואה שלכם, על הרווח שלכם בעתיד. אם אתם קונים חברה טובה ו... שהרבה הרבה משקיעים מתלהבים ממנה במחיר יקר, אתם לא תעשו כסף. אוקיי? זה חברה טובה, אבל מחיר יקר, יהיה לכם קשה מאוד לעשות כסף. אבל אם תיקחו חברה טובה עם מחיר טוב, סביר, יהיה לכם תשואה טובה בהמשך. בואו נראה. אוקיי, תשואה להון של ספוטיפיי, מספרים לא טובים. יחס נזילות, יחס נזילות מיידי, יחס שוטף, יחס חוב להון. אוקיי, מבחינת החוב פה היא די בשליטה, לא משהו מהמם, אבל די בשליטה. כמובן שהחברות האלה, במסלול הצמיחה שלהם, הן מוציאות הרבה כסף. כן, כדי לצמוח ולגייס עובדים, ונגיד ספוטיפיי מפעילה של פלטפורמה למוזיקה, לפודקאסטים, אז היא משלמת לאמנים, והיא משלמת למפעילים של פודקאסטים, והיא צריכה לייצר המון המון תוכן, יש לזה עלויות, היא משקיעה גם בהתפתחות, היא משקיעה גם בטכנולוגיה, בשרתים, בזה, מוציאה המון כסף בקיצור, אבל כל עוד היא תצליח לשמר את המחירות שלה, את הצמיחה במחירות, בסוף היא תהיה רווחית, ומשקיעים ישלמו עליה הרבה כסף. אבל שנייה, אבל בואו נראה מה קורה, סליחה, רציתי לבדוק את זה, יחסים פיננסיים, בואו נראה כמה משקיעים משלמים עליה. מכפיל רווח אין לנו, מכפיל ההון, שימו לב למכפיל ההון, שימו לב למכפיל ההון, המשקיעים משלמים עליה המון המון כסף, כפול 15 על ההון. אוקיי, אז אני אוהב חברות שהן מקסימום עד 1.5 או 2 במכפיל ההון, אבל פה יש חברת צמיחה וצריך להעריך אותה בצורה שונה. מכפיל המחירות, אוקיי. אז שימו לב שמכפיל המחירות יחסית לתעשייה הוא די בסדר, אבל נגיד בואו ניקח חברה שהיא דומה ספוטיפיי. עם מי מתחרה ספוטיפיי? ספוטיפיי נגיד מתחרה עם אפל. עם אפל, כי לאפל יש את האפל, אפל מיוזיק. בואו נראה את מכפיל המחירות של אפל. סתם ככה כדי להבין איפה אנחנו עומדים. אוקיי, אז פרייס טו סל, שימו לב, של אפל יותר גדול. אוקיי. בואו נראה מי עוד. יוטיוב. לא יוטיוב, בואו נעשה את גוגל. גוגל. אלפאבית, בואו נראה מכפיל המחירות של אלפאבית, פרייס טו סל. אוקיי. אז בפרייס טו סל, ספוטיפיי די זולה. אוקיי. אז אם אתם רוצים לתמחר חברת צמיחה, חשוב לבדוק לנו שימו לב, אני לא מת על לקנות את החברות האלה, אבל לפעמים יש חברות כאלה שהצמיחה שלהם מאוד מאוד חזקה ושווה. אז אני פה מתלבט איתכם. אוקיי, אז
ספוטיפיי, מבחינת אם אני, ככה, אם אני בודק אותה מבחינת המחירות, שימו לב, אין לה רווח, אז אני הולך ובודק את צמיחת המחירות שלה, וצמיחת המחירות שלה היא די טובה, והמחיר שאנחנו משלמים עבור המחירות הוא די סביר, לעומת נגיד גוגל או אפל. אוקיי, אבל שימו לב, מכפיל ההון מאוד מאוד גבוה. בואו נראה למשל את מכפיל ההון. זה price to book. הוא 4.8 אצל גוגל. אוקיי, בואו נראה עוד פעם ספוט. ספוטיפיי, שימו לב, price to book. אוקיי, זה מכפיל ההון. 15, מכפיל ההון, שווי שוק, חלקי ההון העצמי. אז אנחנו משלמים כרגע הרבה על ההון העצמי של ספוטיפיי, ומובן למה, כי אין לה באמת הון, היא עדיין לא מצליחה לייצר הון, היא עדיין לא מצליחה לייצר רווח. אין לה בדיוק בניינים, אין לה בדיוק זה, היא רק חברה הצמיחה. בקיצור, הבורסה והמשקיעים משלמים כרגע הרבה על ציפיות מהחברה, וברגע שהציפיות האלה יתממשו או לא יתממשו, אני לא יודע. חברים, לא פשוט להחליט על חברות צמיחה, חברים. בואו נראה מה עוד אפשר לבדוק. טוב, עזבו. בואו פשוט נשאיר את זה ככה, חברים, החלטה שלכם לגבי החברה הזאת. לי פשוט קשה לקנות חברות כאלה. קשה לקנות חברות כאלה, אבל ללא ספק החברה צומחת, ומבחינת מבחינת אינדיקציה אחת, רק אני יכול להגיד לכם שהבורסה משלמת מעט לתמורת המחירות של ספוטיפיי, אבל משלמת הרבה על ההון של ספוטיפיי, וחשוב לדעת שאין לחברה כרגע רווחים, החברה רק בצמיחה. אוקיי. אז בוא נראה מה עשינו בסרטון הזה. דיברנו על תיק ההשקעות שלנו, הוספנו את MTF, MTF TA 125, הוספנו עוד החזקה, התיק שלנו כרגע 64,400, מגרדים את ה-5,000 שקל רווח. כן, דיברנו על ברן מילר, חברה בלי נתונים, והנתונים שיש מוזרים מאוד, אנחנו לא שם, חברת ספוטיפיי, חברת צמיחה מעניינת למי שמחפש חברות צמיחה, חברים. כן, אני לא קיבלתי החלטה לגבי החברה הזאת, אבל לגמרי יש לה צמיחה במחירות. שימו לב, צמיחה במחירות, וכנראה באיזשהו שלב השנה או שנה הבאה תהיה רווחית, אבל עדיין מתוחרת יקר יחסית להון שלה. אוקיי חברים, סרטונים נהיים ארוכים וארוכים יותר, אני מקווה שזה לא מפריע לכם. זהו, עד כאן הסרטון הזה. נתראה בסרטון הבא, תעשו לייק, תרשמו לערוץ, talk to you later.